תביא אותם אחרי צהריים, מה? אל תדע, כל בוא נראה כמה יש. כמה שיש תביא. הלכה ג' ת' ק' פ' א', הלכה ג'. יפה מאוד. עכשיו ככה, יש לנו דין לגבי תחנון. כל יום שהוא נחשב למועד, אם זה ראש חודש, אם זה חגים, שלא אומרים באותו יום תחנון, אז גם במנחה שלפניו לא אומרים. עכשיו, רגע אחד, כן, רגע, איפה זה פה ג' אין פה גימל, הנה. כן, בוא נראה. גם בשחרית לא נופלים. כן, גם בשחרית לא נופלים, כן. כן, זהו. בוא נראה. למה בערב ראש השנה לא אומרים תחנון? לא, ערב ראש השנה. מה זה קשור? רבי אריה, למה בערב ראש השנה לא אומרים תחנון? שחרית. ها؟ بكل عرب حق ما؟ عمرين بالبكير ها؟ لو بشبات. רק במנחה בשחרית עומרים, למה בערב ראש השנה לא עומרים גם בבוקר בשחרית? לא בלי. זה תשובה אחת. נכון. בערב שבועות אומרים? נכון. טוב. למה אבל זה לא מובא פה בבית יוסף? למה הוא לא הביא פה? טוב, ככה. אם אנחנו באמת נראה שבערב יום טוב, אף פעם בערב יום טוב אנחנו לא אומרים תחנון בשחרית. סוכות, אנחנו לא אומרים. לא, אבל יש סיבה. כל כמושן בערב שבועות זה בגלל מראש חודש. שלושת ימי מראש חודש. בפסח מה? כל חודש ניסן. אני אומר, כל חודש ניסן אנחנו לא אומרים תחנון. בסוכות, גם כן, בין כיפור לסוכות אומרים תחנון, גם לא אומרים תחנון. אז בלאו הכי, זה לא נפגש לנו. אבל אם תראו, המשנה ברורה מביא שבכל ערב יום טוב, אנחנו לא אומרים תחנון גם בשחרית.
בערב שבת אנחנו אומרים, אבל בערב יום טוב... לא פנים. לא, זה הדין. זה הדין שבכל ערב יום טוב לא אומרים תחנון. איפה זה יכול כן להיפגש לנו? בערב ראש השנה וערב יום כיפור. לא. אין עוד איזה חגים אחרים יש? אין לנו חגים אחרים. יש פסח, שבועות וסוכות, זהו. אז בשאר הערבי ימים טובים, בלאו הכי לא אומרים תחנון. אבל פורים... לא, יום טוב של התורה. אבל אומרים וסליחות. זה פותר את זה, אולי. אז ככה, עכשיו בואו נעשה סדר. אני לא יודע אצל האשכנזים איך זה עובד, אבל אצל הספרדים, בתוך הסליחות, יש לנו נפילת אפיים. לא תחנון, תחנון זה ישבנו בגדנו, אבל יש גם נפילת אפיים. לדוד. אצל האשכנזים אני לא יודע מה יש להם בתוך הסליחות. בדיוק, אני לא יודע. אבל לנו יש בתוך הסליחות נפילת אפיים. פה יש לנו בעיה. למה? כי אם אנחנו נגיד סליחות בבוקר, איך נגיד נפילת אפיים? לא, לא על פעמיים. אסור להגיד נפילת אפיים בערב ראש השנה. לא. אז באמת מדלגים. אז באמת מי שבערב ראש השנה לא אמר סליחות לפני עלות השחר, אז הוא לא יכול להגיד בתוך הסליחות הנפילת אפיים. נכון. ואותו הדבר בערב יום כיפור. לכן, או שאומרים את זה בחצות, או שאומרים את זה לפני עלות השחר. עכשיו, רוב הפעמים שאומרים סליחות לפני התפילה בשחרית, זאת אומרת לפני הנץ, ברוב הפעמים אומרים את הנפילת אפיים אחרי עלות השחר. כי באיזה שעה אתם מתחילים סליחות? נגיד שעה וחצי לפני הנץ. אז הנפילת אפיים זה בסוף. כשכבר נהיה עלות השחר, אתה באמצע הסליחות. אז יוצא שאת הנפילת אפיים של הסליחות אומרים אחרי עלות השחר. אז בכל יום אין לנו בעיה. אבל בערב ראש השנה וערב יום כיפור, אז צריכים לדעת שגם מי שאומר את הסליחות לפני התפילה, בשחרית, לפני הנץ, הוא צריך להקפיד לראות שהוא לא יגיד את הנפילת אפיים אחרי עלות השחר. ואם זה בכל זאת יתאחר, אז הוא לא יגיד. אתה מהסידורים, אל תיקח הלכות. נכון. יש עוד הרבה הלכות שלא כתובים. מתי? לא. אז אתה צריך להגיד להם, לא עושים נפילת אפיים אחרי עלות השחר. למה? ערב חג זה לא ערב שבת. יש גם לפי העניין של האריזל, יש עניין של ימות החול, יש עניין של שבת ויש עניין של זמנים. העניין של זמנים זה חגים. חגים זה סוג שפע גדול מאוד מאוד של אורות גדולים שהקדוש ברוך הוא מוריד בחגים, יותר גדול משבת. אף על פי ששבת מעלתו חשובה, אבל יש מחלקות מסוימות. המחלקה של החגים זה מחלקה מאוד מאוד גדולה ואור גדול יש. לכן באמת בחגים בערב חג לא אומרים תחנו, אבל ערב שבת כן אומרים. יש הבדל בדבר הזה. הזמנים זה נקרא חגים, זמנים זה מחלקה בנפרד, ולכן גם בערב חג לא אומרים תחנו. טוב, על כל פנים,
לפי מה שאתה אמרת, אם קורה שבכל זאת הם אומרים את הסליחות והם רוצים להמשיך את כל הסליחות על הסדר, הנח להם. אפילו שעלה עמוד השחר, אפשרי. המשנה ברורה מביא שאם פעם אחת קורה שמתאחר אז לא נורא. אז לכן, הרי כל שלא, שעוד לא נהיה זריחה, אפילו שעלות השחר מייחסים לזה ליום, אבל אם אל תהפוך להם את הסדר של הסליחות, הנח להם. עלות השחר, זה עוד עניין. לא, אני מדבר גם, גם אם עברת את שני הזמנים. גם אם עברת את שני הזמנים, בעיקרון, כשאומרים את זה על הסדר, לא צריך לעשות על זה מריבה. אם התחלת במשהו כמו בשבת, התחלת סעודה שלישית, אתה אומר אפשר להמשיך. נכון. אותו דבר, מה ההבדל? סעודה שלישית פחות חשוב. כך אומר המשנה ברורה, נכון. בסדר. כן, אז כל ערב יום טוב, אנחנו לא אומרים תחנון, כי יום טוב זה משהו מיוחד ביותר. משהו מיוחד ביותר. בואו ניקח לכם דוגמה קטנה. בואו ניקח דוגמה קטנה. מה יש הבדל בין יום טוב לשבת? לא, לא, אני מדבר על העניין הזה של התחנון. תראו, בשבת אנחנו אומרים צדקתך. אם יש מועל, יש אבי הבן, לא אומרים צדקתך. זאת אומרת, הצדקתך זה כמו חצי תחנון. אבל ביום טוב, שום דבר. כי המעלה של יום טוב זה מעלה מעל. בעניינים האלה. אז לכן, חג, כמו שיש לנו עוד דוגמה, חג מבטל אבלות. שבת לא מבטלת. שבת לא מבטלת אבלות. את תגיד שבת מעלתה יותר גדולה מיום טוב. בסדר, זה עניין אחר. השבת יש לה חומרות מסוימות, אבל במעלה, מצד השמחה והחג, חג זה מעלה הרבה יותר גדולה. שבת צריכים לעשות עונג שבת, אבל בחג, יש עניין שבשמחת בחגיך, זה מחלקה בנפרד. שבת זה היום הכי קדוש בעולם. הכי קדוש, זה משהו אחר. יש קדוש, זה עניין אחד, ויש חג, שזה דבר של חג. לא, שבת זה לא חג. הוא קדוש. הוא היום הכי קדוש. נכון? נכון? החומרה של שבת היא חומרה הרבה יותר. בשבת יש סקילה, ביום טוב אין סקילה. אבל על כל פנים... נכון? אבל על כל פנים, לגבי... כן, שבת לא מוציא אבלות. אמרנו על צדקתך. צדקתך. ביום טוב אין לנו צדקתך במנחה. אה? אין שום דבר. אבל בשבת, אתה אומר צדקתך זה כנגד תחנון. זאת אומרת, אנחנו רואים ששבת, עם כל המעלה של השבת, אבל למשל, הנה, את האבלות היא לא מורידה. כן, משה, יוסף ודוד, אבל בסדר, זה עוד עניין. אבל אתה רואה שכשיום שלא אומרים תחנון, לא אומרים צדקתך. זאת אומרת שאתה רואה שיש פה משהו, יש כאן הבדל, בכל זאת, בין שבת לבין יום טוב. יום טוב זה משהו, מחלקה של שמחה מיוחדת. ולכן גם בערב יום טוב, אנחנו לא אומרים תחנון. מה שאין כן בערב שבת, אנחנו אומרים תחנו, בשחרית. ולכן, גם בערב ראש השנה, וגם בערב יום כיפור, לא אומרים תחנו, גם בשחרית. אני אומר, המשנה ברורה אומר שאם קורה שמתאחר אפשר, אבל על כל פנים עדיף שלא. הספרדים לא אומרים, הכל פעמים. לא הבנתי עכשיו, עוד הפעם, למה בבוקר, בערב, בראש השנה לא אומרים את הערב?
כי זה חג. ערב חג, מי שחרית לא אומרים את החנות. זה הסיבה. כן. יופי, הלכה ד' אני יש את המדרש, כולם יודעים אותו, אמר רבי סימון כתיב, כי מי גוי גדול, רבי חנניה, רבי חנינה ורבי יהושע אומרים, איזו אומה כאומה זו, שיודעת אופייה של אלוהיה, שמנהגו של העולם, אדם שיש לו דין, לובש שחורים, מתעטף שחורים, מגדל זקנו ואינו חוטף ציפורנו, לפי שאינו יודע איך יצא דינו, אבל ישראל אינם כן, לובשים לבנים, מתעטפים לבנים, מגלחים, מחתכים ציפורנים ואוכלים ושותים ושמחים בראש השנה, לפי שיודעים שהקדוש ברוך הוא יעשה להם נס. מותר לסמוך על הנס? אז איך אנחנו סומכים על הנס? אז מה זה? זה לא בדיוק נס. אתה מתפלל, אתה מבקש סליחה, ואתה מקדם בחוץ הולך, זה לא נס, איזה נס. זה לא בדיוק נס. נס שה... להבטחה. אבל אתה מסתלב. יש הבדל בין נס להבטחה. אם חד מישהו התהפך ולא קרה לו כלום, רק המכונית נמעיכה, זה נס. אבל לא, זה מה זה, זה נקרא נס? ושבן אדם עושה עוונות, 1001 עוונות, ובא בראש השנה לדיין, והדיין אומר לו, זכאי, זכאי, זה לא נס? מה זה? זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר? אני אגיד לך למה? למה? 30 יום לפני כן בא אתה, ביקשת ממנו, ועוד פעם, 40 יום, 30 יום אתה מבקש ממנו. ואם לא עשית את זה, ואם לא עשית את זה, אז זה לא נס? אז זה בעיה. ואתה כאן בבעיה. אז ככה, האמת, האמת, רבותיי. אם בוא לא שמעת, תדע לך, מצבך לא טוב. טוב, על כל פנים, יש, אנחנו, אני ראיתי את זה במדרש, אנחנו נאמר את זה אולי עוד יותר קרוב לראש השנה, אבל רק בראשי פרקים, זה באמת לא מובן. מה פתאום שאדם יעשה עוונות, ויבוא אחר כך בראש השנה, יגיד לקדוש ברוך הוא, חוזר בתשובה, תמחק. מה קרה? מה קרה? אז אתה חוזר בתשובה, זה איך כתוב? אתה לא אומר סתם דברים על קדוש ברוך הוא. אל, רחום, נחנות, ערך, אפיים, רע, וכן זה. אז מה, סתם אתה אומר את זה? הוא באמת כזה. אז הוא חייב לסלוח. אז אם ככה, אז מה, זה הצגה? מה הצגה? איזה הצגה? אתה אומר מכל הלב, אתה לא סתם. אתה אומר מכל הלב. אבל אני רוצה להבין. אבל צריך להבין, צריך להבין מה פתאום הקדוש ברוך הוא בא והאדם עשה עבירה, מה? מה זה? הוא לא עשה, יצא רע. מה? אין דבר, מה? בא הקדוש ברוך הוא, יאללה, סולח. מה קרה? זה הנהגה של אבא. מה פירוש? אני אמרתי, זה הבטחה. אז אני אגיד לך איזה אבא. אבא הכוונה אברהם אבינו. אני אומר את זה עכשיו, ואנחנו גם נאמר את זה לפני ראש השנה. בסדר. בסדר. בסדר, אין בעיה. אבל מה פתאום שהקדוש ברוך הוא בא בראש השנה, יאללה, מוחק. יש מדרש, מדרש מבהיל על עקדת יצחק. למה אנחנו באים, תוקעים בשופר, תראו שאנחנו תוקעים בשופר, מה אנחנו אומרים? אומרים, תיכנס לנו לפני ולפנים משורת הדין. למה פתאום יש דבר כזה לפני משורת הדין? מאיפה יצא המושג הזה לפני משורת הדין? הרי מהעולם, אתה בא, יש דין, בן אדם גנב 100 שקל, תחזיר 100 שקל. מה זה? לפני משורת הדין. יאללה, אני מתחשב איתך. מאיפה יצא המושג הזה? עמדו על הדין, זה הבעיה.
עוד פעם, זה העניין אחר. אבל מאיפה יצא המושג הזה שאנחנו באים ואומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים לפני משורת הדין. נכון, באמת אנחנו מגיע לנו ככה, לא, עכשיו תעביר. מאיפה יש לנו את הדבר הזה? יש רבותיי, המדרש שם מעריך מאוד, אני עכשיו רק אומר את הראשי פרקים, אחר כך נדבר בזה יותר. אברהם אבינו, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו תשחט את יצחק, לקח אותו, שם אותו, בא עם הסכין. בא מלאך, אברהם, תעצור! אמרו לו, מי אתה? בוקר טוב אליהו. מה? אליהו הנביא אתה. הקדוש ברוך הוא אמר לי לשחוט, מי אתה? הקדוש ברוך הוא בעצמו אמר לאברהם אבינו, לך תשחט את יצחק. יבוא עכשיו מלאך, יגיד לו, תשמע, אל תשחט. יגיד לו, אומר לו, הפוך, זה הניסיון. שאפילו שעכשיו אתה מלאך אומר לי לא לשחוט, אני צריך לשמוע הקדוש ברוך הוא, אני כן אשחט. אמר לו, אברהם, אני מבקש ממך, אל תשחט. אמר לו, אתה רוצה שאני לא אשחט? אני רוצה עכשיו שהקדוש ברוך הוא ידבר איתי ישירות. שמעתם? ויקרא מלאך השם אל אברהם שנית מן השמיים. הוא אומר, מה זה מן השמיים? מלמד שפתח לו את כל השערים ונתן לו לדבר ישירות עם הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אל תשחט. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, רגע, רגע. עכשיו אני רוצה לעשות סדר. אברהם עם הסכין ביד ככה, מתחיל להתווכח עם הקדוש ברוך הוא. אומר לקדוש ברוך הוא, למה אני לא אשחט? אתה אמרת לי לשחוט, נכון? אני עכשיו שוחט. אומר, אתה רוצה שאני לא אשחט? עכשיו אני רוצה תנאים שלי. אני רוצה הבטחה, תנאים שלי. עכשיו אני קובע את הנדה. אני קובע עכשיו מה יהיה. נו מה? אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, תשאל מה שאתה רוצה. ואני נותן לך. עשרה ימי תשובה נתן לו. מה היינו עושים אנחנו? הייתי מביא את הגאולה באותו רגע. תן לי וילה, תן לי כסף, תן לי דברים. באים לבן אדם, אומרים לבן אדם, תשמע, מה שאתה רוצה עכשיו אתה מבקש, תקבל. לא, אני לא רוצה. מה צריך לבקש אברהם אבינו? עשרה ימי תשובה. אתם יודעים מה אמר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא? שמעו את הלשון של המדרש. אמר לו, ריבונו של עולם, יודע אני של בניו של יצחק יחטאו לפניך. אם אני אשחט אותו, עכשיו גמרנו. אבל אם אני אשאיר אותו בחיים, אז יהיה עם ישראל. מה יהיה? יחטאו. עם ישראל יחטאו. ואז מה יהיה? אתה תבוא בראש השנה, משפט. בואי נה, אתה עשית ככה, אתה עשית ככה, מה יהיה? לא תשאיר כלום. אומר, אני רוצה דבר כזה. אני התנהגתי לפני משורת הדין. אני רוצה, מה שאני עשיתי, תעשה גם אתה. מה פירוש? הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, לך תשחט את יצחק. אברהם אבינו יכל להגיד לקדוש ברוך הוא, סליחה, יש לי שאלה, מותר לשאול שאלות? מותר. יום אחד יבוא מלך, יגיד לך, קח כסף, לך תבנה פה ארמון. אתה מתחיל, אתה באמצע לבנות את הארמון, יבוא אליך ביום השני, יגיד לך, קח כסף, קח טרקטור, תשבור את כל הארמון. מה אתה תעשה? מה? תגיד לו, המלך, אני לא מבין. יש לי כסף ביד בשביל לבנות. עכשיו אתה נותן לי כסף בשביל להרוס. תחליט, אתה רוצה לבנות או רוצה להרוס? אי הבנה, רוצה להבין. שאלה, מותר לשאול שאלה? למה? אם אתה לא תשאל את המלך, יגיד לך, מה, אתה לא רואה פעם אחת אמרתי לך לבנות, פעם אחת אמרתי לך להרוס, תבוא תשאל אותי. ייתן לך עונש, אז זה גם שלא שאלת.
אבל אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, כי ביצחק יקרא לך זרע. למחרת, איך תשחט אותו? איך יכול להיות דבר כזה? אתה אומר לי, עם ישראל כולו יהיה מיצחק אבינו. מחר אתה אומר לי, תשחט אותו. איך אתה רוצה? תעזוב, זה תירוצים. אז אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, אני היה לי להשיב, היה לי לשאול, להגיד לך סליחה, תגיד, הקדוש ברוך הוא, מה זה, איך זה עובד? אתה רוצה שאני אשחט אותו, אין בעיה, תן לי הבטחה אחרת, שבמישהו אחר יהיה לי זרע. אבל אתה הבטחת לי, כי יצחק יקרא לך זרע, נכון? איך אתה אומר לי, תשחט אותו? תרתי דסנטרה. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא שאלתי. מה אני עשיתי? מה שאמרת? אמרת, לפני משורת הדין. אבל מה יהיה? לא יודע מה יהיה. אומר, אני מבקש ממך אותו דבר. בן אדם עשה עבירות. אדוני, תמחק. אל תשאל שאלות. אבל איך זה תתת? תמחק. אני התנהגתי לפני משורת הדין, אתה תתנהג לפני משורת הדין. זה מה שאברהם אבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא. זה אבא. בניו של יצחק יחטאו לפניך, ואתה תעמוד עליהם בדין, אני מבקש ממך, לפני משורת הדין, אין שאלות. אין שאלות, למה עשית? אין למה עשית. אני חוזר בתשובה, תמחק הכל. אבל תראה איזה עבירות. תמחק. אין שאלות. עכשיו, טוב, אברהם אבינו אומר, הקדוש ברוך הוא, רגע, אני רוצה הסכם חתום. חוזה חתום. מה? איך אני אדע? איך אני אדע? 100%, אני רוצה הסכם חתום, אני בא, הנה, אתה רואה? אל תשאל שאלות. לא, אבל פה לא יענש, פה עושה למען עם ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עכשיו אנחנו מבינים מה הקשר בין השופר לבין ראש השנה. מה הקשר? אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, איך אני יודע עשיתי איתך הסכם? מה ההסכם? ומתיקח את השופר של העיל, תתקע בראש השנה, ואז זה אומר, לך תסתכל בחוזה מה כתוב. כך אומר המדרש. אומר המדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, תבוא בראש השנה, קח את השופר, תתקע. ואז אני זוכר את ההסכם, לפני ולפנים משורת הדין. הרב, התורה ניתנה, נכתבה לפני תתת. עזוב את השאלות האלה. אבל זה מכאן התחיל העניין של שופר בראש השנה, כי עיקרו של השופר נכון להרבה בית השטן, אבל זה בא ומזכיר לקדוש ברוך הוא, זכור לנו עקדת יצחק. ואז מה? זה העניין בילקוט שמעוני הביא אותו, משהו פלא פלאות, מדרש מבהיל. על זה הוא אומר, אתה תוקע בשופר, עכשיו לפני משורת הדין. אבל זה כל זה, וזה שכשעושים תשובה, וזה שבא, מתחרט, עכשיו עד שאלות. אמרנו, יצא זכאי. זה מה שאומר, אנחנו סוחים על הנס. יהיה לנו נס, יש לנו הסכם. יש לנו את אברהם, אבינו. זה דבר פלא הדבר הזה. ומכאן הגיע העניין של תקיעת שופר, אנחנו תוקעים, ואז מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיקום מכיסא דין וישב על כיסא רחמים ונגמר הסיפור. ואז אברהם אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, עכשיו אני לא שוחט, אין בעיה. עשינו הסכם, אלא כל הלפני משורת הדין הגיע מאברהם אבינו. שאברהם מתנהג לפני משורת הדין, כי לפי הדין, אמר לקדוש ברוך הוא, אין דבר כזה. אמרת ביצחק יקרא לך זרע, אני לא הולך לשחוט אותו. מה אתה, אין דבר כזה, אתה הבטחת, הבטחת, חייב לקיים.
אומר, לא, אני לא. אמרתי, הבעיה. אתה אומר לי לשחוט, אני שוחט. אז אני עשיתי לפנים משורת הדין, אתה תעשה לפנים משורת הדין. זה מה שמעניין את אברהם אבינו. ובזכות זה, זה הקיום של עם ישראל. אז אנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא שיעשה לנו נס, שקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, כמו שאתה אומר, זה הכל היצר הרע. בסדר, יצר הרע, יצר הרע, אבל מה? יש דין, יש לנו הסכם עם אברהם אבינו, בעזרת השם, קדוש ברוך הוא, כל עם ישראל לחיים טובים ולשלום בעזרת השם, כן? אז לכן זה מה שאומר, אנחנו מסתפרים, נובשים בגדים חדשים, מה, ככה הולכים לדין? כן, אדוני, אני יש לי פרוטקציה. אני לא, אני מכיר את השופט. זה בסדר, יש לי שם סנגור גדול גם כן, הוא מכיר את כל המערכת של המשפט שם. הכל מסודר. הרב, ביום כיפור יש לך את הסעיר לעזאזל שהשטן והמקטרגים מתעסקים איתו. ביום ראש השנה אין לך את זה. יש שופר. יש לך הרבה... שופר? יש שופר? השופר, זה הכוח של השופר. מקטרגים. זה הכוח של השופר. זה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, קח את השופר של העין, תתקע. ואני זוכר, אז אני זוכר את כל העקדה. זה הסכם. מהסרט ימי תשובה אומר, המלך הכבוש, המלך המשפט, ואם טעה או שהוא מסופר, אם הוא במלך הקדוש, חוזר לראש, מועמד. ואם הוא במלך המשפט, אם נפגע קודם שעקר הגדם, חוזר לברכת השיבה. ואם משם ואילך, על הסרט. ואם לא נזכר עד שעקר רגליו, חוזר לראש. ואם אמר האל הקדוש, תוך כדי דיבור, נזכר. ואמר, אף אתה המשכת הלכה ב'. צריך לחזור. וכן הדין למלך המשפט. טוב, אז עכשיו ידוע ההלכה, עשרת ימי תשובה, אנחנו אומרים המלך הקדוש, המלך המשפט. יש את המחלוקת הידועה לגבי המלך הקדוש, לכולי עלמא חוזר לראש. אם כבר עבר, התחיל אתה עונה לאדם דעת, חוזר לתחילת התפילה, השם שפתי תפתח, ממשיך על הסדר, צריך להגיד, המלך הקדוש. לגבי ברכת השיבה שופטנו, מרן פסק אותו דבר, לא אמר המלך המשפט, המשיך למינים ולמלשינים, חוזר לברכת השיבה. למה? כי ג' ראשונות הם חתיכה אחת. אם אתה קלקלת את אתה קדוש, קלקלת את כל השלושה הראשונות. אז אתה צריך לתקן אותם בחזרה. אתה צריך להתחיל אותם מההתחלה. אבל אם אמרת את שלוש הראשונות טוב, אמרת המלך הקדוש. מי אתה חונה לאדם דעת? זה כבר מחלקה של... בקשות. בקשות. אז במילא, אתה חוזר לברכת השיבה. כי כל ברכה זה כבר בפני עצמה. ושם כבר המלך אוהב, זה כבר מלך, אתה כבר לא. אומר. אז נכון. אז הרמה באמת פוסק שכיוון שהזכיר מלך, לא חוזר, וכן פוסק הבן איש חי, וכך נהגו כולם. חכם עובדיה בא והחזיר את הדבר, אמר, לפי מרן, צריכים כן לחזור, וזה בעיה שברכות, ספק ברכות להקל, יש בזה מעלוקת. כל אחד יעשה כמנהגו. כל אחד יעשה כמנהגו. מה נהגו אצלנו? מה לא קראנו? קראנו, מחפשים ומסתפרים בערב ראש השנה. אז זה דיברנו את כל ה... קראנו. מה אומר? אז מה אני עושה? אני עכשיו חזרתי בתשובה. אני לא יודע, אני רוצה לדעת... תחליט לפי מי אתה רוצה לנהוג, תינה? זה תלוי בי. עשה לך רב והסתלק מן הספק. כל אחד יעשה כמנהגו. האשכנזים, כולם פוסקים כמו הרמה שלא חוזרים. במלך המשפט הם לא חוזרים. ספרדים, יש מחלוקת, כל אחד יעשה כמנהגו. עכשיו, אם נזכר קודם שעקר רגליו, חוזר לברכת השיבה, אומר משם בהלך על הסדר, למה? ברגע שאתה, יש לך את הברכות, אמרת אותן טובות, ברכה אחת קלקלת, אתה צריך לחזור לתקן אותה. משם מה לתקן? אבל בשלושה ראשונות, אתה לא יכול להגיד אני חוזר לאתה קדוש, למה? הכל נחשב הברכה אחת. אז קלקלת את הברכה הזו, אתה צריך לתקן אותה. עכשיו, אתה חונה לאדם דעת, אמרת טוב, למה תחזור עליו? לכן חוזר לברכת השיבה. אבל אם עקר רגליו,
אז ממילא כבר גמרת תפילה. כשגמרת תפילה, יוצא שהתפילה שלו מקולקלת. כיוון שהתפילה שלו מקולקלת, חוזר לראש. אותו הדבר יש לנו בברך עלינו, ותן טל ומטר לברכה. אדם שאו לא אמר, או שלא צריך להגיד אמר, זאת אומרת, בקיץ, נגיד עכשיו, יגיד ותן טל ומטר לברכה. אז עכשיו הוא קלקל את התפילה. עכשיו, מה הוא צריך לעשות? לאיפה הוא חוזר? לברכת ברכנו. למה? כי עד ברכנו הוא אמר טוב. היה אחד שרצה להגיד, לא, עשה כזה קלקול בתפילה, כל התפילה פסולה. לא. הברכה, מהברכה הזו עשית קלקול. עד לפה היה טוב. כיוון שאתה עוד נמצא באמצע התפילה, חוזר לברכת ברכנו. מתקן, אומר ברכנו כמו שצריך, ממשיך על הסדר. אבל כשעקר רגליו, יוצא שכבר גמרת התפילה. ואז אני מסתכל על כל התפילה כמו ברכה אחת. יוצא שעשית קלקול בכל התפילה, לכן חוזר לראש. אה, יש לי שאלה. כן. אם אני קלקלתי, הרי באמצע אמרנו את זה בקשור. כן. נכון? אז אם נניח קלקלתי לברכה, כן. למה אני צריך לחזור על כל הברכות? לא על הכל. לא, אותה ברכה. לא, אתה צריך שיהיה לך את הסדר. כן. בשום מהתפילה אתה אומר... לא, לא, אתה לא יכול... סליחה, סליחה. אתה לא יכול לדלג על הסדר. יש סדר. א', ב', ג', ד', אתה צריך שיהיה לך מסודר. מה זה תפילים? מה? כן, בטח, כל הברכות. כן. איך בסדר תורה הייתה? אתה מחייב לתקן. לא, אין דבר כזה. אתה צריך לתקן מאיפה שהקלקול להמשיך על הסדר. בטח. אם לא, אז אין. אין דבר כזה. אז איך בספר תורה הסכימו? לא, מה זה קשור לספר תורה? מה זה קשור לספר תורה? אם אתה היית, לא אומרים לך תחזור על מאיפה שאתה היית. בסדר, זה דין אחר, זה משהו אחר. שם, אתה צריך לכתוב את זה, בסדר, אבל כשאתה עושה תפילה, אתה אומר ברכה. אתה לא יכול להגיד פתאום את הברכה הזאת בסוף. עשית קלקול, צריך מאיפה שהקלקול, משם לתקן, כן. אם אדם דילג על ברכה. כן. למה צריך לחזור? מאיפה המקום שדילג? גם כן, מאיפה שדילג, משם חוזר על הכל. טוב, אם אמר האל הקדוש, ותוך כדי דיבור נזכר ואמר המלך הקדוש, אינו צריך לחזור, זה תוך כדי דיבור, זה נחשב שזה עוד, הוא נמצא בפנים, ולכן לא חוזר. הלכה ג', נו. בשבת בינתיים, ערבית יומה וברכת מעין שבע, המלך הקדוש. אגב, והוא הדין עם חל ראש השנה בשבת, וחותם בשל שבת לבד, וכן כשחל יום הכיפורים בשבת. כן. אז זה דבר פשוט וברור. יש לנו בברכת מעין שבע בליל שבת, שהחזן אומר ברכת מעין שבע, מגן אבות בדברו, מחיה מתים במאמרו, המלך הקדוש שאין כמו. צריכים להגיד המלך. ואם שם התעה, גם שם חוזר. מה זה למה כתוב? כאן אומרים. לא, שאם לא אמר, צריך לחזור. בטח, בטח. אני שמעתי. כן. יש אחד. תשמע, יש אחד אצלנו. יש אחד אצלנו, יצא הנשמה שלו אם לא יהיה חזן. חייב להיות חזן, מחלה. אתה מכיר את זה. כולם מכירים את זה. אז עכשיו, הייתי גם אני לשבת, הלכתי לקרוא בתורה באיזה בית כנסת, אז החזן הקבוע לא היה. העלו מישהו אחד לשחרית. אני בא, אני נכנס לבית הכנסת, אני רואה כמו בית קברות. כולם ככה יושבים, יושנים. אני אומר, אולי הגיעו לספר תורה ואני אחרתי? כי אני קורא במניין הזה, אני באתי רק לקרוא להם ספר תורה, אני התפללתי למוקדם. אני רואה, אני לא מבין מה הולך שם. אני רואה כולם יושבים, חזרת השעת, כולם ישנים, חזן, קול כזה חלש, מסלסל לו בעדינות כזאת, כאילו כל העולם לפניו. הציבור אומרים לי, הוא מרדים אותנו, אנחנו נרדמים. קול חלש, ולאט, לאט, לאט, כולם, מה יש להם כבר? כולם נרדמים. זה
הוא מרדים את הציבור. הוא לא משתף אותם. החזן צריך להתפלל, אז כולם כבר, מה יעשו? אז יש חזן, צריך לדעת, מה זה חזן? עוררתי אותם, אמרתי להתעוררו מהתפילה של שבת היום. אז זה גם כן היה אצלנו פעם אחת בליל שבת. גם כן, חזן, ככה, הוא מרדים את כל הציבור, כשהציבור ישנים, לא יודעים מה הוא אומר. אני מכיר, החזן הזה שאמרתי לכם באיזה, ביום חול, ביום חול רגיל. אמר והמשיך. אמר האל הקדוש, המשיך, אתה עונה לאדם דעת. והציבור ישנים. למה? כי אם הוא מרדים את הציבור, הציבור לא עירי, הוא מתפלל כזה, הם לא יודעים מה, תן לו רק שיגמור את התפילה, אני כל כך אשמע אותו. אבל בדרך כלל כולם ערים אצלנו. או, היה לי פעם אחת, בליל שבת זה, אני אדלך עם אותו אחד גם כן, הוא אומר את הברכה הזאת, מגן אבות בדברו, וזה איך גומרים? ברוך אתה השם מקדש השבת. כולם אומרים אמן. הוא ממשיך, רצה השם אלוקינו בעמך ישראל. הוא חושב שהוא נמצא בשערית. לא, לא אומרים? אנו אמן. הוא ממשיך רצה. ליל שבת. אני הייתי באמצע 18. אני עוד לא גמרתי את הלחש. דפקתי להם על השולחן, אף אחד לא מבין מה אני רוצה. הוא הגיע, עושה עבודת ישראל עמך. אתה מבין, אתה, כשאתה מרדים את... זה מעשה אמיתי, לא, אני לא משקר, זה ככה היה אצלנו. כשאתה מרדים את הציבור, כבר לא שומעים מה אתה אומר. לא יחזור. לנו אצלנו בבית הכנסת, אני לא שומע טוב. אז אני אומר, אה, לא שומעים כלום, או שתשב, או שתרים את הכל, תחליט. כן, לא פשוט. אל תצעק עליו, אבל תשים מראש. מראש, תשים חזן טוב. אז מראש, תשים חזן טוב, תעשה מה שצריך. כן, אז תמיד יכולים לטעות, ולכן צריכים לשים לב לדברים האלה. הלכה ד', נו, נו, נו. לא, יוסי כבר קרא. קראתי, מי קורא? נו, מי שיש לו ספר שיקרא. יוסי, אתה רואה, אין להם ספרים. יש נוהגים להתפלל את ראש השדה? לא, אני אתקשר בשעה שתיים, תביא. כן, יש, זה הביאו את זה, גם הטור הביא את זה. יש כאלה שבראש שנה וכיפור, בשביל להראות הכנעה מאימת הדין, מתפללים בקריאה כל התפילות. לא, אפשר להישען. אלא הבעיה היא שעכשיו אתה כל הזמן אתה קורא. איך תעשה יש את החוויה? ברוך אתה השם, אתה צריך לקרוא. מודים, איך תעשה מודים? אז הוא צריך לפני זה לזקוף. לזקוף, יחכה קצת, ועכשיו יעשה מודים. ועוד פעם יזקוף. בשביל שיחשב לו הקריאה של המודים. אחר כך, קצת הלאה, הוא יכול להתפלל שוב בקריאה, טוב. יש כאלה שנהגו היום, כבר אני לא ראיתי שאנשים נוהגים את זה. אפילו שמרן הביא את זה, בעיקרון משמע שמרן נראה שיש בזה עניין, אבל לא, לא נהגו בזה. הכל פנים, מי שינהג צריך להיזהר בזה. הלכה ה'. הלכה ה'. אם לא אמר, זוכר ומי חמוך, אין מחזירים אותו. אגב, אפילו אם עקה רגליו עדיין, רק שסיים אותה בברכה, בברכה ברוה דין, ואם לא אמר, וכתוב ספר חיים, נא מדינה אחים. כן, לגבי זוכרנו ומי חמוך, זוכרנו ומי חמוך, יש בזה דברים מאוד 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 גדולים על העניין הזה שזוכרנו. לכן מאוד אדם משתדל לא לשכוח לומר את זה. כי על זוכרנו, הוא יכול האמת להשלים אותו בסוף, אבל זה לא במקומו. כדאי מאוד שאדם מאוד מאוד יקפיד שלא ישכח לומר את כל התוספות האלה. הוא יכול לסמוך על החזרה שהחזן נגיד איתו. טוב. שזה לא מספיק טוב. על החזרה, הוא יכול תמיד לסמוך על החזרה. יכול לשמוע מהחזן, הוא יצא ידי חובה. זה ודאי שזה טוב. יש הרבה אנשים שלפעמים שוכחים להגיד יעלה ויבוא. הוא אומר, אם הוא יתפלל עוד פעם, הוא בטוח ישכח עוד פעם. הראש שלו לא במקום. אומר לחזן, תוציא אותי בחזרה. מצוין. בשביל זה נתקנה החזרה. יכול לעשות ככה. אז האדם שכח להגיד, ישמע את כל החזרה, מילה במילה, יצא ידי חובה. יש נוהג
למה לא? מצוין. אני גם כן ניסיתי את כל הניסיונות, לא ראיתי משהו שהולך על 100%. אבל יש לי רעיון שהולך על 100%, אבל קצת זה עיכוב. מה יעשה? אנחנו, אולי גם אצל האשכנזים, אני לא יודע, אבל אצל הספרדים, יש לנו את המנגינה שאנחנו מתפללים בחזרה, חזרת שליח ציבור, יש לנו את המנגינה שמתפללים. זה מנגינה, גם לאשכנזים יש מנגינה. גם לאשכנזים יש מנגינה. אבל הרעיון הוא שכשאנחנו מתפללים את זה במנגינה שאנחנו מנגנים, אוטומט אתה אומר את הזוכרנו ואת עמי חמוך. כי אתה אומר באהבה זוכרנו, ישר זה נהיה, זה אף פעם, אחרי באהבה אין ברוך, יש זוכרנו. אז אם אני אמרתי לעצמי, אני בלהש אומר את זה במנגינה, ואז בטוח אני לא טועה. וגם קהל אוטומטי אומר איתך, תרצה או לא תרצה? לא, בלחש, בלחש. אני אדבר על הלחש. אז אני אומר, אם אתה בלחש, תגיד את זה במנגינה, אז אתה לא תטעה. את הלחש, את התפילה. לא, הכל, מתחילת התפילה. תנגן את התפילה מההתחלה. ברוך אתה השם. הכל. לא, לא, רק שלוש ראשונות. כמה ייקח לך? כמה, עוד דקה עד אולי. אבל כאן אתה הולך על בטוח. זה רעיון, מי שיצא יעשה. לאמן לך משפט, זה לא עוזר. אבל בשביל האל הקדוש זה יכול לעזור, כן. אתה רוצה שכל עשרת ימי תשובה יגידו ככה? לא, אז הוא זוכר, הוא נזכר בלחש, שזה יום חג. תראה, בוא אני אגיד לך משהו. אצלנו, כשאני קורא חצי שורה, כבר אני שוכח איפה אני נמצא. אז זה לא עוזר. היום, אני לא יודע, ככה זה אצלי. אני לא יודע מה אצל אחרים. אבל אני, חצי שורה מספיקה להשכיח אותי את ה... איפה אתה נמצא. זה המציאות. או, אבל נזכרים שזה חג, אבל מתחילים להגיד, ברוך אתה שמגיעים לבאהבה, כבר נמצאים בעולמות העליונים. אבל פה כשאתה בעצמך אומר את זה במנגינה, אז אוטומט אתה מגיע. אוטומט אתה מגיע לזה, אתה תגיד את זה, אתה לא תשכח. זה רעיון, מי שירצה, שינה ככה. הלכה, הלכה, וב. מי יש לו ספר? כן, אנחנו לא אומרים ראש חודש. גם בשבת, כשאנחנו אומרים בשבת את הברכה מקדש השבת, לא אומרים, לא מזכירים ראש חודש. כן, למה? כי כבר אמרנו יעלה ויבוא, אז לא אומר. אבל פה, בתוך היעלה ויבוא, אנחנו גם לא מזכירים ראש חודש. במוסף, אבל אני מדבר על ראש השנה. בראש השנה לא מזכירים ראש חודש. במוסף לא אומרים ראש חודש. את מוספה. אבל לא מזכירים ראש חודש. אבל זה ראש חודש. למה לא אומרים ראש חודש? הוא עצמו, זה ראש השנה, זה ראש חודש. זה בכסל יום חגנו, זה עוד העניין, אבל זה עצמו, זה ראש חודש. כן, אז זה, כך הביא, גם הביא את זה בטור, שבשבת אומרים זיכרון, ואם אין שבת, אומרים יום תרועה. הלכה אחת. חובותינו לפניך, ודברך האמת. כן. אז אנחנו צריכים להבין שראש השנה ויום כיפור, אף על פי שזה גם חלק מהמועדים, מועדי השם,
אבל יש הבדל. חגים זה חגים, פסח, שבועות וסוכות, חגים וזמנים, לססון, עושים שמחה, אבל ראש השנה וכיפור זה אמנם מועד, אבל זה ימי הדין. זה לא אין לזה דין של ושמחת בחגיך, ולכן אנחנו לא אומרים, ותיתן לנו שם כאילו באהבה, מועדים עם שמחה, חגים וזמנים, ססון את יום ראש השנה הזה, לא. לא, זה נחשב לרגל, כי אתה רואה שזה... או, רגע, זה משהו אחר. כן, אתה רואה שזה מוריד את האבלות, יש לזה דין של חג, אבל יש, זה חג מסוים וזה חג מסוים. לכן, גם כן, אנחנו לא אומרים, ולא יכולים לעלות ולראות ושתחוות בניך. למה? כי אין דין עלייה לרגל בראש השנה וכיפור. מתי אתה בא לעשים עלייה לרגל? שלוש פעמים בשנה. פסח, שבועות וסוכות. כיוון שאין דין עלייה לרגל, אנחנו לא מזכירים את זה שאנחנו לא יכולים לעלות ולראות ולהקריב את הקורבנות, אלא רק אומרים, לא יכולים לעשות חובותינו לפניך. יש... למה לא מזכיר בין ראש חודש בראש השנה? כי זה, כשאתה אומר יום תרועה, זה. אבל לא, בכל ראש חודש איך אתה אומר? ראש חודש. לא, אז יום ראש השנה גם ראש חודש. זהו, אז זה זיכרון אחד עולה. אני קורא לך, תקרא, בוא תשמע. ואין צריך להזכיר ראש חודש לומר את יום ראש חודש הזה, למה? דקיימה לה זיכרון אחד עולה לכאן ולכאן. זה יום הזיכרון הזה, אז זוכרים. הרי מה אתה אומר? וזוכרנו ביום ראש חודש הזה. אז זוכרים. זה זיכרון שבחור יזכור אותנו. הוא מזכיר את הראש חודש בכלל. כי לא צריך, כי זה ראש השנה, זה ראש חודש. זה כלול בו ראש חודש. עכשיו, מה את הסוף, את הסוף, זה אני רוצה לקרוא לכם מכאן. ודבר המלכנו אמת וקיים לעד. נכון? אנחנו מסיימים. קדשנו במצוותיך, שיחקן בתורתך, מה אין דובר? ואתה מלכה באמת. והנחילנו השם יקד בעבר הבסון, בשמחה ובססון. אז לא אומרים את זה. איך אומרים? ותהל ליבנו לעבדך באמת. כי אתה השם אלוקים אמת. ודברך מלכנו אמת וקיים לעד. למה אנחנו אומרים את זה? מה קרה? אז תגידו אותו דבר כמו שאתה אומר בחגים. והנחילנו את זה. אז הוא אומר ככה, תראו, אני אקרא לכם. כתב מרדכי שאתה עמיד, היית בהגדה, לעולם השם דברך ניצב בשמיים. קיים דברך. כשם שהתקנת עם אדם, כשם שדנת אותו ברחמים, כך אתה תרחם הדורות הבאים אחריו לעולם. לא כך גזרת על אדם, כי הוא יוכל ממות תמות. אמר השם, פירשתי יום שיש לי, יום משלי, אמרתי, היום אני נותן לו 960 שנה, וניח לו תודה שבעים שנה, הפיך אמר דוד, משנת השם שעה שחה מן האילן, לא חיה אפילו שעה אחת, וכתה עם הרחמים, כך התקן עמי, שידע התבלה ברחמים עד כאן. כן? אז זה, לכן אנחנו אומרים, ודברך מלכנו אמת וקיים לעד. למה? להזכיר לקדוש ברוך הוא, שיש הבטחה שהקדוש ברוך הוא תמיד יקיים את עם ישראל. איפה זה כתוב? כן? מה זה, איך אתה מבין מלעולם זה עשה את דבר שניצב בשמיים, שהקדוש ברוך הוא יתוח לעם ישראל שיקרו מזכור? לא, הבטחה שקדוש ברוך הוא כתוב בתורה, שקדוש ברוך הוא אמר. ואז אחר כעפר הארץ, וקדוש ברוך הוא הבטיח שעם ישראל יחי וקיים לעד. רגע, הכל בו אומר, לפי שאמר מלוך הכל העולם כולו בכבודך ומחותו בכל משלה אומרים דברך האמת וקיים לעד פירוש אתה הבטחתנו בכמה מקומות בעניין הגאולה שתהיה לך לבדך מלוכה אז זה אנחנו מבקשים ודברך מלכנו האמת וקיים לעד שבאמת תביא הרי כשבחו הבטיח יביא את הגאולה לעם ישראל יש מלא הבטחות רוצה תקיים את זה שבעזרת השם תמלוך, הקדוש ברוך הוא ימלוך לבדו על כל העולם כולו. כן, ודבר אחד מלכנו האמת וקיים לעד. מה אומר רבי משה? כן. יש
כן, זה הפירוש של הפסוק הזה. אנחנו מדבר, מה זה? הוא דבר מלכנו אמת וקיים לעד. מה זה קיים לעד? מה? מה זה? לעולם לא, זה הפירוש של הפסוק הזה שאנחנו אומרים, לעולם השם, דבר אחד ניצב בשמיים. כשבחור הוא גוזר גזירה בשמיים, ואז מביא אותה לארץ. אומר, לא, תשאיר אותה בשמיים, אל תביא אותה לארץ. ניצב בשמיים, זהו. דבר אחד, מה זה דבר אחד? דבר אחד זה הדברים הקשים. כן, אבל נגזר גזירה, תשאיר אותה שמה, אל תריד אותה. זה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא. כן? אז ממילא יתבטל, זה הכוונה, כן? ישאיר אותה בשמיים, יבטל אותה. אומרים 12. שאלה מעוברת אומרים 13. שבפתיחת ההיכל אומרים לעולם השם דבר אחד ניצב בשמיים. כן, טוב. רבותיי, חבל לנו על הזמן. הלכה ט'. אף על פי שכל ימות השנה מתפללים בלחש, בראש השנה ביום הכיפורים נוהגים לומר בקול רם. ולהטעות לא חיישינן, כמה שמצויים בידם מחזורים. כמה שמצויים בידם מחזורים, כל אחד אומר לחברו... לשנה טובה תיכתב. טוב, לגבי הדבר הזה מרן כתב שאפשר להתפלל בקול, כי יש לכל אחד מחזור. אבל האמת, שגם כן יש עוד עניין, אני הייתי גם בכמה בית כנסיות, פעם בזמנם היו נוהגים שגם את התפילות של החגים, פסח, שבועות, סוכות, החזן היה אומר בקול. למה? כי הציבור לא מכירים את התפילה הזאת, ולא לכולם היה מחזורים. עכשיו אתה עומד להתפלל לחש, איך אתה תדע? אז החזן היה מתחיל, השם שפתי תפתח וגיד תהילתך, אומר את הכל בקול. מה? היה סגן, בסדר. אני זוכר, אני הלכתי לאיזה מקום להתפלל, באתי בראש השנה, אמרו לי, תגיד בקול. לא ידעתי מה רוצים ממני. אין, המנהג שלנו תגיד בקול. כן, אצל הפרסים זה היה בקול. אצלנו היו אומרים בקול מהתחלה עד הסוף. זהו, זהו. כן, את הערבית. גם בליל שבת. גם בליל שבת. באו חדש, כבוד הרב.